שנראה פה זה שלוש טבלאות באותו מקום, כפי שאתם רואים זה בראשית א' ובו בפרק י"ז מילה אחת ט"ז. בכל זאת, זאת טבלה שמצא דורון ויסום ספר הממד הנוסף בעמוד 55. הוא מצא משהו מדהים, ללא ספק מקום קטן ביותר, מצא את פח השמן למנורה, שמנים למנורה, פעמיים. הוא מצא סוף פח שמן חתום ועוד פעם מנורה, ושמן זך, שמונת ימים לדורותיכם. לא ספק דבר מדהימה. בכל זאת, תמיד חיפשנו, כמו בטבלות הקודמות, הבאנו את דורון ויצום, אבל ראינו, המיקום בתורה מתאים למדרשים ולזוהר, ועוד דברים מעניינים שחשבנו שיוסיף לתמונה, וסוף סוף הקודם בתורה זה גם צריך ללמד דברים. בכל זאת, חשבנו, נו, אולי אור הגנוז נמצא פה, כן, אור הגנוז, וזכרנו שעשינו עם פרופסור אלי, עם פרופסור איפס, אור הגנוז, אמנם לא יצא פעם אור הגנוז עם א' ו' ר', כלומר מילוי, אבל אור הגנוז יצא א' ר' גנוז. נו, חשבתי אולי זה נמצא פה, לא בחנוכה סוף סוף ידוע שהאור הוא אור הגנוז, כתוב בספרים, מפורסם. אז החלטתי לראות אם יש אור הגנוז, מנסים. ואז נדמתי, ממש נדמתי. למה נדמתי? בגלל שראיתי מה שאתם רואים פה. אור הגנוז, לא יאומן, איפה אור הגנוז יצא פה, והסיכויים שזה ימצא בטבלה כל כך קטנה, רחוק, רק היות וכדי שיהיה אור הגנוז, הייתי צריך פשוט לעשות טבלה יותר קטנה במקום 17 מתאים לפסוק י' ז' 17, טוב, כן, והאלוקים את האור כי טוב. בכל זאת, מעניין יוצא פה אור הגנוז, מעניין, וכמובן הדברים שחלק מהם עשה דורון ויסקי, מנורה, המנורה, דרך אגב, המנורה אחת זה דילוג 18 ואחת 36, אולי גם מרמז למנורה, לאור של המנורה שדלק 36, כלומר אור הגנוז 36 שעות, ידוע, ואולי מרמז, ידוע שאור חנוכה גם יש את הבחינה הזאת. בכל זאת החלטתי גם לחפש חנוכה. חנוכה עם וו לא יצא לי. חנוכה, אבל בכל גם, בלי וו זה גם נכון, זה חנוכת המזבח. חנוכה זה חלו בקפה, אבל חנוכת המזבח גם שורה. אז חיפשתי אם יש חנוכה. אוקיי, אז מה ראיתי? ראיתי שיש חנוכה, כן? אפילו יותר מזה יש. אור, האמת היא שאפילו לפני זה ה-A, האור בחנוכה, וה-A של החנוכה זה המנורה, כל 36 אותיות. זה הולך עם האור הגנוז ביחד, הכל באותה טבלה, פשוט חילקנו את זה בגלל שכדי שידרו את זה. לדעתי, הגילוי הזה, זה גילוי שאני לא יכול להסביר אותו, זה פשוט... זה לא עניין של סטטיסטיקה, זה לא עניין שממש הופעות ברורות על הקודים בתורה שמאמת למיטה, טוב ידוע באמת למיטה. התוכנה שאני משתמש היא תוכנה של דוקטור אוטנברג, עצמו חזר בתשובה, שראה את התופעה הזאת. סיפור ידוע, בכל זאת, כפי שאמרתי, הטבלאות שהבאתי הן מוססות על הטבלה של דורון ויסום, אבל זה שפות אחרות לראות הקשר למיקום, אבל שמופיע פה אור הגנוז עם המנורה של חנוכה, 36 אותיות, והאור של חנוכה מופיע פה. נו, מה נאמר, מה נדבר? צריך לעשות תשובה, קודם בתורה זה לא פשוט, שיש קודים בתורה, זה הרבה דברים כתובים בתורה, כל מצמירת המצוות בתורה. אם כן,
כפי שמעת טבלה מעניינת ביותר, גילוי מאוד מעניין, אולי זה לכבוד היום הולדת שלי שגיליתי. בכל זאת, ללא ספק, לדעתי זה גילוי פשוט לא יאומן. אפשר לבדוק ולראות מה הסיכויים שאור הגנוז יופיע בדיוק בסיפור של הפח שמן ונורא, ובדיוק מופיע עם האור של חנוכה. טוב. יתן השם שנזכה באמת כבר להאמין בקודים, להאמין בתורה, לקיים את התורה, ואז נזכה לביאת משיח במהרה בימינו אמן.